Very nice. Today I am in Gansake and I want to talk about they make Afghana people come from Tel Aviv to Jerusalem and they make like Afghana and they don't like reforma and they want I don't know what they want. קיצר היום אני נמצא ב קמפינג של מפגינים בעד הרפורמה. יש פה גם טרקטור, אני לא יודע אם הטרקטור הזה הוא גם מפגין, אבל הוא כנראה לא קשור לסיפור. ורציתי להגיד משהו על ההפגנה, על כל מה שקורה בעם ישראל. כרגע יש לנו פה שתי מחנות, ימין, שמאל, קדימה, אחורה, לא יודע מה. ויש לנו פשוט כעס בין שתי צדדים. אני חושב שהכעס הזה הוא בא ממקום של לא רק הרפורמה המשפטית. יש פה הרבה דברים, יש פה הרבה דברים. יכול להיות שזה מזרחים אשכנזים, יכול להיות שזה ימין ושמאל, דתיים, לא דתיים. אני רק רוצה להגיד לכם דבר אחד, שרק אהבה מביאה אהבה. ואני אשאל לכם שיר. Love, feeling, the return of innocence. Hey, yeah, yeah, yeah. מכירה את השיר הזה של אניגמה? איך? מכירה את השיר הזה של אניגמה? וואו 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 וואו, very nice, צ'קלין. Nice. Good success.